הבמה עכשיו, יהודי בן 88, אריה יוג'ין לייבוביץ' מפלורידה, שמחלק את זמנו בין מיאמי לישראל. אריה ניצול שואה, עבר את השואה בצורה הקשה ביותר. הוא עשה את צעדת המוות ושרד. אריה התגלה לארץ, הלך לקיבוץ, התגייס לצבא, חטיבת קרמלי, נלחם במלחמת העצמאות, שחרר את העיר חיפה, ועוד קרבות רבים אחרים, עשה קורס קצינים. אריה נסע לפגוש את אחותו, כשנודע לו כשהיא חיה, אחרי המלחמה, פגש שם את אהבת חייו, את אשתו, ונשאר בארצות הברית, היה פעיל במוסד, ומקדיש את חייו לישראל. אני זכיתי להכיר את אריה לפני חצי שנה, אני מרגיש שיש לי סבא חדש. בכנס, ותודה לגב הרב, שזימנתי בווגאס, נסעתי לווגאס לכנס לניצולי שואה שאריה מארגן כל שנה. היום הוא כבר מביא את הדור השני, כי כמעט ולא נשארו לו חברים. אריה, אני אוהב אותך, ואנחנו רוצים שתברך, אתה ממרומי גילך, ומה שאתה עשית על עם ישראל, אנחנו רוצים שתברך את האנשים היקרים האלה, כולם. תן להגיד לך תודה, שעשית לי ערב לא יומן. אני יותר קרוב ב-89, אבל היום, בערב, נולדתי עוד פעם. זה פעם הראשונה בחיים שלי, אוקיי? ולא יומן, השגיר הוא היה שאת. אני התחלתי, והם המשיכו, אין לך מושג מה זה. ברגע ששמעתי ממנו את ניר דוד, כמעט שנפלתי, אוקיי? הייתי בעליית נוער בניר דוד, אוקיי? ב-46 הגעתי להנה. בתל אמר, בדיוק. לא יומן. חבר'ה, אין לך מושג שיש מחר. למה יש מחר? שאנחנו פה התחלנו אתמול. זה בדיוק מה ש... דוד, איפה דוד? דוד הזה? דוד עלה. תעלה, דוד עלה. לא יומן, בוא. באמת. כששמעתי, שאמרת, שאבא שלך היה לו מספר, גם כן. אני יש לי מספר, אוקיי? יש לי מספר ביד, לא יומן, בוא. אנחנו רוצים, אריה, להעניק לך אות הוקרה על תרומה משמעותית לחיזוק העם היהודי, על הנצחת זיכרון.